אני רוצה לצרף אלינו חברה טובה שלנו בערוץ, את יערה זרד. אהלן, יערה. היי בועז, שלום, שלום דום. שלום, שלום. לפני שנשאל לשלומך, וזה הכי חשוב, אבל לפני זה, תמתיני רגע שנייה אחת, תצפי איתנו. אז בואו, אני שמח מאוד גם שיערה נמצאת איתנו על הקו. הצופים היקרים שלנו מאוד דאגו לה בשבועיים האחרונים, לא כל כך ידעו מה קורה איתה. החלטנו לעשות להם סיור קטן איפה שהיא איתה, תראה על המסך. טוב, מרדכי. אנחנו הולכים להיכנס ליערה, מפתיעים אותה. אני מוכן. אני מוכנים עוד. שידור חי, יערה זרד, שידור חי. שלום, שלום. מה נשמע, יערה זרד? של את הרגל. זה נוכלות. את הדגל, צילמת את הדגל? רגע, רגע, לא קלטתי אותו. יערה, שדואגת למה שחשוב. VIP קיבלה, VIP. מקרן, שדר לך. לא מאמין לך. לא מאמין לך. מה יש לך לומר? שדר לבילון. מה יש לך לומר לצופים שלנו בערוץ 14? שתהיו חזקים, גם כשזה קורה. שמרו על החיוך. נוחלת מספר אחד, זאתי. כמו שאמרתי, נוחלת מספר אחד. וואי, וואי. כן, יערה. וואי, וואי, וואי. אני לא יודע אם זה הוואי, וואי, מה שאנחנו מקבל אחר כך. קוראים לזה אצלנו בשכונה כיפה אדומה, קוראים לזה. כן, כן, זהו, אמרתי, אני לא יודע אם הוואי, וואי הזה, אני צריך להגיד וואי, וואי, עכשיו אכלנו אותה. אבל קודם כל, רק בריאות ותענוג. תודה, תודה. ספר לנו קצת על מצבך. מתי את חוזרת אלינו? כאילו, הכיסא פה מחכה. טוב, אני מקווה בקרוב, ממש עוד שבוע וחצי אולי משהו כזה לחזור. אני כרגע עדיין בשיקום, השחררתי מבית החולים אתמול. אני עדיין בשיקום של הרגל, וזה מבריא. זה מבריא, וזה נראה הרבה יותר טוב, ובעזרת השם בקרוב, אני ממש מחכה כבר לשוב. תגידי, ככה שעם כמה שבועות האלה מבחוץ, שאת לא יכולה להיות בתוך העשייה כאן באולפן, ההסתכלות היא אחרת על המצב, או שרואים דברים אחרים משם שלא רואים מפה? כן, רואים דברים אחרים. קודם כל, לא עובר יום שאני לא זכיתי להכיר לפחות שניים, שלושה צופים של ערוץ 14 במסדרונות של בית החולים, וזכיתי לשוחח עם הצופים, וזו חוויה גדולה בשבילי, ונהניתי להכיר את האנשים. שפשוט מחבקים אותנו ותומכים בנו, וזה באמת, זה פשוט מרגש, אי אפשר לתאר את זה במילים כמה זה מרגש, לפגוש ולדבר ולקבל גם את החיזוקים, אז זכיתי לזה קודם כל, ואתה יודע, בוא, אז גם בסוגיות שאנחנו עוסקים בהן, כמה הסוגיות החברתיות הן חשובות, וכמה עצרו אותי ודיברו איתי על הסוגיות האלה בעיקר, כמה הדברים שאנחנו מדברים עליהם, כמה זה נוגע באנשים והרבה לוחמים. בועז, הרבה לוחמים שמבקשים מאיתנו, תמשיכו, תמשיכו, שהלחימה תימשך, יש לנו עוד הרבה עבודה. לוחמים שנמצאים שם בשיקום בבית החולים ושוחחו איתי הרבה, והם פשוט, הם מבקשים, הם רוצים כבר לחזור לשדה הקרב, הם מבקשים לא לעצור את הלחימה בשום אופן. אז כן, פרספקטיבה מעניינת גם מבחוץ, מחוץ לאולפנים, שאנחנו פוקדים כל יום. כן, העיקר שיהיו בשורות טובות לכל עם ישראל, אמן. לכל חולי ישראל, שכולם רפואה שלמה והחלמה בכף הרגל, כמה שיותר מהר ותחזרי אלינו. תודה, תודה. יערה יקרה, בשורות טובות. כן. תודה, תודה. כל מה שהיא סיפרה חווינו שם, הסתובבנו בית החולים, אתה בכלל עם הכתפיים שלך צריך להיות ברפיח, בוא, תקל את איציק, יגיד לך. אבל בועז, מילה אחת שמלכתי עם מוטי קסטל לבקר אותה, ואני חייב גם להגיד על החבר'ה הצעירים, ראינו שם כל כך הרבה, בטח גם אתה ביקרת אותה, מגיעים לשם בערב, חמישי בערב, במקום לצאת עם חברים, הם החליטו להגיע לשם, לשמח את הפצועים, לשמח את החולים. מדהים. מדהים פשוט, הבטחתי להם אפילו שנראה את זה, בעזרת השם גם נראה את זה בהמשך. נראה בהמשך. תודה. תודה רבה. אמן, לכל עם ישראל.